יצא לקדוש ברוך הוא, הוא היודע, הוא הדעת, הוא הידוע, ואז לו ידעתיו הייתיו. דיעבד, אחרי המעשה שהוא כבר נתן את המצוות, אנחנו יכולים למצוא דברים מאוד טובים ויפים. זה משהו אחר. זה לא אומר שזה הסיבה שלו. זה אומר שאנחנו יכולים למצוא. מי שככה הסבירו. וראית את פניי, את אחוריי, ופניי לא יראו. כלומר, אחוריי. אחרי שעשיתי, עשיתי, גזרתי, ציוויתי, אתה יכול להבין דברים, אבל לא פניי, אתה לא יכול מראש לדעת, הוא היה צריך לומר דבר כזה. אז המצוות מטרתה אינה לטובתנו, מה שכמובן אינו מודרני, כי היום אדם עסוק באני שלו. הכל צריך להיות בשביל האני שלו, וגם הקדוש ברוך הוא עובד אצלו, לא הנה. יכול להיות שהמצוות הם לטובת, הם מביאות לנו טובה. לא אמרנו שלא. אבל לא בשביל זה מקיימים אותם. יכול להיות שעקב שהיית בצבא, למדת מקצוע שישרת לך כל החיים. מעולה. אבל לא בשביל זה אתה הולך לצבא. יכול להיות שעקב שהיית לצבא, התארסת עם אחותו של החבר שלך שם, אבל בשביל זה אתה לא הולך לצבא. אז הוא מדבר על הפסוק, לטוב לנו כל הימים. זה פסוק אחד בודד, שמשמע ממנו, שהוא דיבר על זה כבר לפני כן, מדיבור המטריל אבל מדברי חכמים, ויצבנו השם אלוקים לעשות החוקים האלה לטוב לנו. אין הפירוש שהוא אמר קודם שהוא יתברך ציווה המצוות בשביל להיטיב לנו, שאין זה כך, רק הוא יתברך ציווה עלינו כמלך הגוזר, רק הגזרה הזאת היא לטוב לנו, לחיותינו כיום הזה, אם נקיים את המצוות. זה נכון. עובדה שהמצוות הן לטוב לנו. אבל לא שתחילת הגזרה הוא לטוב לנו. זו לא המטרה. המטרה היא לא לטוב לנו. אלא המטרה היא גזירה אלוקית. אבל זה נכון שהגזירה האלוקית היא לטוב לנו. אתה הולך לצבא כי אתה חייב ללכת לצבא, אבל זה לטוב לך. תלמד שם הרבה דברים טובים, ברוך השם. שזה כמובן, בזה הוא חולק על הרמב"ן. ברוך אתה אדוני מלך המשיח. הרמב"ן לגבי שילוח הקן, שזה כדי לחנך אותנו למידות טובות, לטוב לנו. וכן הרמב"ן על אותו פסוק אומר הרמב"ן, רצונו ויצוון השם וכל חוקים האלה, לא ירא את השם אלוקינו לטוב לכל הימים,
אומר הרמב"ן, וכוונה בכולם לטוב לנו ולא לא יתברר ויתעלה. עברית ברורה. זה לטוב לנו ולא לטוב לא. הוא לא צריך את המצוות האלה, זה בשבילי. המורה אומר, אתה תעשה שיעורי בית. מה המורה מרוויח את זה? כאב ראש. אני לא צריך את השיעורי בית שלך, אין לי מה לעשות איתם. זה לטוב לך. ככה מסביר הרמב"ן. והמהר"ל אומר, לא, זה לטוב לא. למה? לא יודע. אבל זה נכון שיש תוצאה שזה טוב. תמיד יש להבדיל בין הכוונה ובין הידיעה. הכוונה של המצוות היא גזרתו יתברך, אבל יש לנו ידיעה שזה טוב. כמו בלכות שבת, דבר שאינו מתכוון, גורר אדם את הכיסא בספסל בלבד שיתכוון לעשות חריץ. אני יודע שזה יעשה חריץ, אבל אני לא צריך חריץ, אני צריך כיסא ושולחן. יכול להיות שאני נהנה מהחריץ, זה נקרא פסיק רשע, זה לא תמיד פסיק רשע גורר, אבל נגיד שזה פסיק רשע, פסיק רשע דניחא לי. לא יכול להתעלם מזה, נכון. אז המצוות, לפי מה שהסביר קודם המהר"ל, זה מפסיק רשע דניחא לי. זה טוב לנו, אנחנו יודעים שזה טוב לנו, זה תמיד טוב לנו. אולי לא תמיד, לפעמים יש סעדי כבר לא, אבל זה לא הנושא שלנו. עכשיו הוא חוזר, אם כן הוא תירץ את הפסוק. לא טוב לנו זה ידיעה, לא טוב לנו זה תוצאה, לא טוב לנו זה לא סיבה. עכשיו הוא חוזר על זה, עוד פעם. מה זה, שבכל צרותם לא צר? מה? בכל צרותם לא צר. נכון. בשעת השם נקשם, טוב לנו, טוב לנו, הקדוש ברוך הוא, איך להגיד את זה. נכון. הופעת כינוס שם שעם ישראל טוב לנו. הקדוש ברוך הוא? טוב. רוצה שיהיה לנו טוב. זה מקדש את שמו. מקדש את שמו זה משהו אחר. אדם שנהרג על קידוש השם, שפיכות דמים ועבודה זרה ויראתו, לא טוב לו. אבל זה קידוש השם. זה לא, זה על פי רוב ההגדרות של קידוש השם, שמביא הרמב״ם בהלכות יסודי התורה פרק ה', זה דברים שקשים לאדם. זה ייהרג ובל יעבור. ב', זה לקיים מצווה בתנאים מאוד קשים. ג', זה להתנהג בצורה מוסרית וכולו, שזה גם מאמץ וויתורים. מה? זה נכון. זה הדבר השלישי, שהוא מתנהג בצורה מוסרית מאוד. נכון? אבל פה מדבר טוב לו, הכוונה נעים בחיים. להיות מאושר בחיים, וטוב לו בחיים, ונחמד בחיים. לא. לא בגלל זה. אמר המהר"ל. אלא זה גזירה אלוקית. אבל יש לו קושיה מהפסוק. אז הוא נתן פירוש אחד. עכשיו הוא נותן פירוש שני. ואם נחשפה. נפשך לומר כי מצוות השם יתברך עלינו לטוב לנו כל הימים כי פשט הכתוב ויצוונו השם אלוקים לעסקו חוקים האלה לטוב לנו פשט הפסוק לטוב לנו במטרה שיהיה לנו טוב הוא מודה
שזה פשט הפסוק. נו, אז זה סותר את התיאוריה שלו. אז כל הימים חיותינו כיום הזה, נוכל לומר כך. אבל באופן הזה, שיהיה דבר זה גם כן מגזרה. השם גוזר שלנו טוב. אתה חייב שלך טוב. הרופא אומר, אדוני היקר, אתה חייב לנוח. אני אידיאליסט. אני לא רוצה לנוח. אני מצווה עליך לנוח. ואתה חייב לאכול אוכל הרבה. לא, אני לא נעול על אוכל. אני מצווה עליך לאכול הרבה. אתה לא אוכל מספיק. אני מצווה עליך לאכול טעים. אני מצווה עליך לאכול סוכר. אני מצווה עליך לנוח. אני מצווה עליך לטייל. אבל אני לא מחפש שיהיה לי טוב. נכון? אתה לא, אתה בחור טוב. אני מצווה עליך. אתה חייב עכשיו להפסיק לעבוד ולטייל שושואל. אז הקדוש ברוך הוא מצווה שיהיה לנו טוב. למה הוא מצווה שיהיה לנו טוב? לא כתוב למה. כי הוא אוהב אותה. אז הוא רוצה שיהיה לנו טוב. אבל זה בגלל שזה גזרה אלוקית. המצוות לא ניתנו כדי שיהיה לנו טוב, אלא המצוות ניתנו כי זה רצון השם שיהיה לנו טוב. זה בשביל השם, זה לא בשבילנו. כמו שאני אומר לפעמים, נכון, את עצובה מאוד, בעלך נפטר, את חייבת להיות שמחה בשביל הילדים שלך. אחרת הם ישמרו. לא בשבילך. בשבילך אני מבין שאת שבורה. אבל בשביל הילדים את חייבת להיות שמחה. לא כמו מי שרוצה להיטיב לאחד, ממנו רוצה לקבל הגזרה, או מקבל, יכול להיפטר. זה הנפקמינה. הרופא אומר, אני רוצה שיהיה לך טוב. תודה רבה. לא, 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 תודה רבה. זה ציווי. אם אתה לא אוכל, תן פקודה שיחיד אותך בכוח. כי אם זה לטובתי, אני אחליט. זה בדיוק השפה המודרנית. לא בא לי. הרי למה השם נתן את המצוות? לא טוב לי. תודה רבה. לא טוב לי. לא בא לי. אני לא מתחבר. אני לא מתרגש. אני לא מרגיש. אני לא שמח. אני לא עני. אז אני לא עושה. כי הרי זה בשביל שיהיה לי טוב. אבל לא טוב לי. אז אני מודה מאוד על המאמץ. אבל לא טוב לי. כי אם זה לטובתי, אז אני מחליט. חייל, הבאתי לך קפלד. זה לטובתך. לא, תודה רבה, אני לא רוצה קפלד, זה מזיע. אני אוהב לקבל. לא, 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 לא. אתה חייב. אתה רוכב אופנוע? כן, קסדת מגן. לא, אני אוהב להביא צח. לא שואלים אותך. אתה לא צריך לחבוש קסדת מגן, תקבל קנס. חגורת בטיחות, זה עושה לי ער פה. לא שואלים אותך, אתה חייב. אבל זה לטובתי. אז תן לי להחליט מה טובתי. לא. אתה לא תחליט מה טובתך. אתה חייב לשמור על עצמך, כי אני מצווה עליך. כי אם זה לטובתו, אני מודה לכם מאוד, על תשומת הלב, על הדאגה, אבל אני מוותר עליה. על דרך, כלום נתת לנו לקבל שכר, לא איהו באינה, לא שכרו באינה.
למה נתת לנו יצר הרע? כדי להתגבר. אתה מתגבר ליצר הרע, יש לך שכר. אני לא רוצה שכר. אל תיתן לי יצר הרע, ואני לא רוצה שכר. לא שואלים אותך. אתה תקבל יצר הרע, ויהיה לך קשה, ואתה תתגבר ותקבל שכר. זהו. אז הוא אומר ש... הוא מדבר על הפחותים, אז הוא אומר להם שאתה תקנה, אתה אומר שלא אכפת לך מהשכר, אבל הוא אומר כן אכפת לך, הוא לא אומר את העניין הזה שאתה... זה הפחותים. זה משהו אחר, עדיף לקיים מצוות של פחותים, מלא לקיים מצוות בכלל. מה נעשה? הם פחותים. אבל פה המהר"ל לא מדבר על הפחותים, הוא מדבר על האמת. האמת צריך לקיים מצוות כי השם גזר. אז אני לא עושה. אבל אתה תקבל מכות בגיהינום. לא, זה אני עושה. בסדר. אבל זה לא... זה אידיאל. זה בלית ברירה. לא הן ולא שכרן. בגמרא. על הייסורים. ברכות לעמוד ב'. שיש לך ייסורים, יש לך שכר. לא רוצה ייסורים, ולא רוצה שכר. לא, לא שואלים אותך. ויהיה פירוש. ויצוונו השם אלוקים לעשות כל החוקים האלה לטוב לנו, כי השם יתברך גזר עלינו המצוות, מפני שגזר עלינו הטוב. דילגתי שורה. ודבר זה אינו, רק שהטוב ההוא בעצמו גזירה לישראל. למה השם גזר? לא כתוב. רש"י. בסוף פרשת שלח, שלא יאמרו ישראל, מפני מה אמר המקום, לא שנעשה מניטול שכר, אנו לא עושים ולא נוטלים שכר, על כורחכם אני מלככם. וכן הוא אומר, אם לא ביד חזקה אמלוך עליכם. אותו עיקרון. המצוות זה בשביל השכר. לא רוצה מצוות, לא רוצה שכר. נוצרים ביטלו כל המצוות, אבל אם אתה עושה מצוות, יש לך תוספת. גם אם אתה לא מכיר את המצוות של העולם הבא, ואם אתה מכיר מצוות, יש לך תוספת. תודה רבה. לא רוצה תוספת. רוצה לעשות עבירות, ומוותר על התוספת. לא, לא אומר רש"י. אתה לא יכול לומר, אני לא רוצה את השכר. הקדוש ברוך הוא מצווה עליך שתקיים את המצוות ושיהיה לך שכר. הוא רוצה שיהיה לך שכר. אבל אני לא אוהב שכר, לא שואלים אותך. אז אי אפשר לומר, אנו לא עושים ולא נותנים שכר. המצוות הן לא בשביל השכר, הן גזירה. גזירה מצוות, גזירה שכר. בני היקר, אתה הולך לעבוד ולהרוויח. לא רוצה להרוויח. אני רוצה שתרוויח. אני לא אוהב כסף. לא, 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 אני רוצה שתרוויח. ואתה תלמד. ואתה תלמד בבית ספר. אין לך בגרות, לא רוצה בגרות. אני ענב. לא שואלים אותך. אני רוצה שתלמד, ויש לך בגרות. רוצה שתלמד, יהיה לך מקצוע.
זה אם אתה מתעקש להסביר, כפשוטו, שהמצוות ניתנו כדי ש... יהיה לנו טוב. כי השם רוצה שיהיה לנו טוב. נקודה. אצל הרופאים, אצל הגויים, אין חובה לקבל טיפול. אי אפשר להכריח. לא רוצה טיפול, רוצה להיות חולה, רוצה למות. אי אפשר לרפות. על פי הלכה אין דבר כזה. אתה לא בעלים על הגוף שלך. לא מדבר אחד ומצונן, אבל אדם הוא בסכנה, הוא חייב על פי תורה לקבל טיפול. ואם הוא לא רוצה, כופים עליו במכות. אבל הטיפול כואב, אני לא רוצה טיפול. לא, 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 לא. לא שאני מאותך. אתה חייב לקבל טיפול ולחיות. אני רוצה לחיות, לא שואלים אותך. זה טובתך שתחיה. מוותר על הטובה, לא שואלים אותך. עוד פעם, מה שכתוב פה במערל, זה הפוך מכל האווירה המודרנית. בבחור אומר לי, מצווה שאני לא מתחבר אליה. ידעתי מה הוא ישאל, האם אני חייב, טעות. מצווה שאני לא מחבר אליה, האם מותר לי לקיים אותה? כי הרי המטרה של כל התורה, שיהיה שמח ויהיה לי טוב. ואם לא שמח ולא יהיה לי טוב, אז אסור לי לקיים את המצווה הזאת. למדתי. שאלה חדשה שלא עיקר. אבל זה האווירה. אני אראה לכם. האווירה הזאת היא לא חדשה. פה היא חדשה. בארצות הברית, מזמן. עכשיו, באיחור של 40 שנה. אני לא עושה לעצמי עבודה קשה. רואה מה שאמר אגריט קסטולוביץ' לפני 40 שנה, הוא אומר עכשיו. בשביל מה לי לעבוד? אבל הכתוב להתאמץ. לא, לא, כתוב... זה במאמר על אהבת התורה וגאולת נפש הדור. האם אתה שבע רצון מתלמידי ישיבות? לא! אני לא שבע רצון. הם, אין להם מסירות נפש לתורה. יש להם מסירות נפש להנאה של עצמם. אני לא שבע רצון. אף על פי שאני תושב אמריקה זה שנים רבות, עדיין לא סיגלתי לי את ההשקפה הפרגמטית על הדת. פרגמטי הכוונה פרקטי. הדת זה פרקטי, זה טוב, זה נוח. לדעתי אין האמונה בא לשמש את צורכי בני אדם. ואין השאיפה הטכנולוגית שימושית שמקומה בהכרה המדעית. אין לנו נגד טכנולוגיה. אין לנו. טוב מאוד, טכנולוגיה. המדע מפתח את הטכנולוגיה, ויש חשמל, ויש משקפיים, ויש מחשב, מעולה. והשקפה טובה מאוד, במדע, שמקומה בהכרה המדעית, אופיינית לחרג הטרנסנדנטלי שבאדם. טרנסנדנטלי הכוונה, מעבר להוויה. מעולם לא ניסיתי לבאר את תורת ישראל בקטגוריות של בריאות הנפש. אם תקיים מצוות, תהיה בריא בנפשך. שלוות הרוח וכיוצא בהן. ערך פסיכולוגי. אף על פי שגישה זו רווחת כאן, גם בנוגע דעות יהודיים, חרדים ובלתי חרדים. אין אני מתלהב למראה כל אלה החיבורים והמסות, שתוכם רצוף רציונליזציה בורגנית שטחית, השואפים להביא את תורת ישראל
בכתר מלכות מודרני בוהמי, ולהראות לשאננים בפרברי בוסטון, ניו יורק ולוס אנג'לס, כי מוכשרת היא להיכנס לטרקליניהם המקושטים. זאת אומרת, אתה חי לך באצולה האמריקאית, מסובב הנאות, גם זה הנאה, גם זה כיף. נפשי בוחלת בכל אלו הדרשות הסובבות סחור סחור לנושא אחד, שמירת המצוות טובה לעיכול המזון, לשינה מתוקה, לשלום המשפחה ולעמדה חברתית. זה לפני, לא יודע, 40 שנה. התחיל ברפורמים, הגיע לאורתודוקסים, הגיע לחרדים, סוג הזה של הסברה. הרפורמי, הוא מדבר על זה הרב סולובייצ'יק בספרו איש ההלכה, ספר אחר. הוא מחפש peace of mind, שלוות נפש. בוא לטמפל, תקבל שם שלוות נפש. עכשיו, איך יש לך יותר שלוות נפש? אם אתה יושב על יד שכן, או על יד אשתך ועל יד אשתה. מדי על יד אשתי, יושבת על אשתו. מה יש לך יותר שלוות נפש? אם מנגנים או לא? אם מנגנים, תנגן. מה יש לך יותר שלוות נפש? אתה בא באוטו או ברגל? אוטו, בוא באוטו. וכן הלאה וכן הלאה. אגב, מחצית הרבנים הרפורמים לא מאמינים בשם. אבל הולכים לתפילה. למה? זה טוב לשמירת, זה טוב לעיכול, לשינה מתוקה, וכן הלאה וכן הלאה. מה? פרנסה טובה. גם פרנסה. אחר כך הוא מדבר. כך נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק. סיפור אחר, נכון? פה הוא הפוך מאיתנו. מה? פה הוא הפוך מאיתנו. כן. הוא הפוך מהסיום, אבל לא מהתחלה. התחלה זה מסירות נפש. בסוף השם אומר, אני לא צריך את המסירות הזאת, אם אתה אוהב את השם, אתה אוהב את בנך. זה מה שכתוב בו להתריע. אבל אברהם אבינו היה מוכן. אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה, ולא חסרת את בנך. אז הוא מעמיד, אגריד, את עקדת יצחק בניגוד. אלא אברהם אבינו הלך לקוד את יצחק. זה הוא לא אומר. הוא אומר בעוגמת נפש. לא, בשמחה. למה בשמחה? כי הוא שמח לעשות רצון השם. כל ימי הייתי מצטער, מתאר פסוק ידי, עכשיו בא לידי, אני שמח. מה שספר החינוך אומר, שהמצוות אחרי המעשי, אחרי הפעולות נמשכות על בבות, זה לא השיטה שלו. הוא אומר את זה רק פעם פעמיים, כאשר הוא לא מצליח להביא טעם אחר, והוא נדחק אל הקיר, אז הוא אומר, נו, טוב, נו, אחרי הפעולות נמשכות הלבבות. זה לא השיטה שלו. זה היוצא מן הכלל שמאשר את הכלל. זה דבר אחד. דבר שני, המהר"ל, הוא לא כפוף לספר החינוך. הוא אפילו לא כפוף לרמב"ן. הוא אפילו לא כפוף לרמב"ם. עכשיו, הרמב״ם במורה נבוכים מסביר הרבה דברים.
ויש לו מבול של קושיות. אבל זה משהו אחר. הוא מסביר לאנשים מה שאנשים מבינים. אני אגיד לבן אדם, תשמור שבת, השם רוצה. אני לא רוצה. לא, תשמור שבת, זה ייתן לך עיכול למזון של המתוקה. אז אני מסכים. אז אני אגיד לו. אז שיעשה לו לשמה. זה כבר שהוא כבר שאל קודם, על הפחותים. אתה רוצה גיהינום? זה לא, אתה עושה תקיים מצוות. מה נעשה? צריך לדבר כל אחד בשפה שלו. אז הילד קטן או אדם נמוך, צריך לדבר בשפה נמוכה. מה אני אגיד לרוצח? תראה, זה לא יפה לרצוח. לא, לא יפה. גמרת לדבר? כן. נופס אותו, שם אותו בבית הסוהר. נו, מה, מה, מה אתה רוצה? לתת לו שיעור? שיעור למאפיונר? אז צריך לדבר בשפה שכל אחד מבין. אבל זה לא, זה לא המטרה שלה בשביל השם נתן את המצוות. מי שורשה? כל אחד צריך להסביר לו מה, מה שהוא קולט. אנחנו יודעים את זה. הרמב"ם במורה נבוכים מסביר ככה, ובמשנה תורה מסביר אחרת. משנה תורה זה בשביל תלמידי חכמים. אז הוא אומר, קורבנות, זה סודות, עליונים, תיקונים, וזה. מורה נבוכים, הוא אומר להרחיק מעבודה זרה, אז מה? תלוי מי הוא מדבר. אמר, הרל פה מסביר את הדבר ביסודו. ולכן, מכל מקום, כיוון שהטוב הזה הוא גזירה בעל כוחו של אדם, יאמר בזה מצוות לאו ליהנות ניתנו. הרי זה הוכחה חזקה מהגמרא. מצווה לא נחשבת הנאה. אדם מודר הנאה מחברו. אני נודר לא נהנות ממך. אבל אני יכול לקבל ממנו מצווה. אבל אתה נהנה. לא. מצווה זה לא נחשב הנאה. יכול להיות שאני נהנה. זה לא נחשב הנאה ואני לא עושה את המצווה כדי להנות. מותר לי לטבול במקווה שלו. כמובן, מקווה קרה בחורף, מקווה חמה בחורף, בקיץ. לא מקווה חמה בחורף, כי אז אני נהנה. שתי הנאות, מהמצווה, טבלתי, ומהמים החמים. מים החמים אסור. אבל מה שאני נהנה, אבל החברת מצווה. אז מה? זה לא נחשב הנאה. לא בשביל זה עושים מצווה. כי לא ניתנו על דעת המקבל. מה זה על דעת המקבל? תחשוב, אתה מעוניין, אתה לא מעוניין. לא, אני לא מעוניין, לא שואלים אותך. זה לא על דעת המקבל. ובשביל כך, המצוות הן עול על האדם. זה חובה. לפעמים, יש בספר מוסר אביך. עבודת השם צורך אדיוט, עבודת השם צורך גבוה. צורך אדיוט זה בשבילי, שיהיה לי יירון עולם הזה, עולם הבא, מידות טובות וזה. צורך גבוה זה בשביל הקדוש ברוך הוא, גם מסילת ישר. בהתחלה, לעבוד את השם, נימוק זה, נימוק זה, מגיע לפרק י"ח, לעבוד את השם, לעשות נחת רוח לשם. לפני כן הוא מקבל דברים אחרים. שיהיה לך, לא יהיה לך עונש, שיהיה לך כבוד בעולם הבא, בסדר. אבל קו פרשת המים, מידת החסידות, לעשות נחת רוח לשם.
עבודה צורך גבוה, לא צורך עליון. אם יגידו לבן אדם, אם אתה עושה את המצווה הזאת, אתה מאבד את העולם הבא. לא אכפת לי, אני עושה את המצווה. גם אם אני מאבד עולם הבא. כי אני לא עושה בשביל עולם הבא. רבי חיים מוולוז'ין אמר על הגר"א, אני מקבל כסף מהכולל ללמוד תורה. אז כידוע, חצי השכר לי, חצי שכר נותן הכסף. חצי עולם הבא לי, חצי עולם הבא. אז חשבתי, אני אעבוד. אני אעבוד שעתיים ביום, זה מספיק. וחיה לי. ואז כל הלימוד התורה שלי, זה יהיה שלי. אומנם, אלמד שעתיים פחות, אבל אני לומד כל יום, לא יודע, 14 שעות, 16 שעות. אז זה יהיה שלי. אמר לו הגר"א, אם אתה אומר ככה, סימן שמה שמעניין אותך זה העולם הבא שלך, ולא מעניין אותך להרבות כבוד השם בעולם, כי כבוד השם בעולם מתרבה על ידי שיש הרבה לימוד תורה. ואם מה שמעניין אותך זה כבוד השם, אתה תקבל כסף אף על פי שיש לך פחות עולם הבא. אבל יש בתורה ויש בעולם יותר תורה. יגידו לבן אדם, אם תעשה עבירה, יש לך עולם הבא. אם אני אותו עולם הבא, אני אעשה עבירה. לא, אל תעשה עבירה, ואני תפסיד עולם הבא. איך זה יכול להיות? זה לא יכול להיות, אבל... השאלה. אז המצוות הן עול. וזה עבודה, צורך, גבוה, מה שנקרא. ובוודאי דעת הרמב"ן ז"ל תבין על עניין זה. גם הרמב"ן אפשר להבין ככה. אבל בשביל קראנו דיבר הרמב"ן. הרמב"ן אומר ש... המצוות ניתנו בשבילנו ולא בשבילו. עברית ברורה. הכוונה בכולם לטוב לנו, ולא, לא יתברך ויתעלה. זה לשון הרמב"ן. אומר המהר"ל, גם הרמב"ן מתכוון לזה. לא פשוט, אבל ככה הוא אומר. כי המצוות שלא נתאכזר. כלומר, למה כשלוח הקן? שלא תתאכזר, כי זה רצון השם שלא תתאכזר. המצווה לא ניתנה כדי לחנך אותך לא להיות אכזרי, כי אולי אני אמצא דרך לעשות ולא יהיה אכזרי. ממחשב, מחשב אוטומטי. לא. אלא כי השם גזר שלא תהיה אכזרי. כי המצוות שלא נתאכזר. המידה הזאת גזר השם על האדם. למה אתה לא אכזרי? כי זה לא יפה להיות אכזרי. לא! אלא השם גזר שלא תהיה אכזרי.
וכן שאר המצוות, כולם הם לקבוע באדם מידות טובות, אבל הם גזירה על האדם. קוראים לזה אצל סוקרטס הדילמה של אתיפורון. אומר סוקרטס לתלמידו אתיפורון, האם אתה חסיד? חסיד מתנהג יפה. האם בגלל שאתה חסיד השם אוהב אותך? או אתה, בגלל שאתה חסיד, השם אוהב אותך? או בגלל שאתה עושה מה שהשם רוצה, אתה חסיד? השם רוצה שתתנהג, השם רוצה שתתנהג ככה, אז אתה חסיד, או לא. כיוון שאתה מתנהג כמו חסיד, השם רוצה אותך. ממה נפשך? אם אתה טוען שהשם אוהב אותך בגלל שאתה חסיד, יוצא שהשם, האל, כפוף לאמות המידה של המוסר. ואתה מתנהג בצורה מוסרית, אז הוא אוהב אותך. אז הוא כפוף. ואם אתה אומר שאתה חסיד כי אתה עושה רצון האל, אז זה שרירותי. ואם האל ירצה שתרצח ואתה תרצח, אתה תהיה חסיד? זה הדילמה של אתיפורון, שדנו הרבה על זה הפילוסופים, ודנו על זה הרבה הפילוסופים הנוצרים. ואנחנו אומרים, האם השם אוהב אותך כי אתה חסיד, או אתה חסיד כי אתה עושה מה שהשם אוהב? אתה חסיד כי אתה עושה מה שהשם רוצה, אוהב. ואם הוא ירצה שאני ארוג, אז אתה תרוג ובזה תהיה חסיד. לפעמים כתוב, מחות עם חלת המלאג ודברים, כי זה רצון השם. אז אתה חסיד. זאת ההכרעה שלנו. ואם הוא יגיד לך לעשות דבר מוסרי, עצור. זה מוסרי כי השם רוצה. ולא השם רוצה כי זה מוסרי. כי אם השם רוצה כי זה מוסרי, יוצא שאתה מחליט מה מוסרי ולא, וכופף את השם? לא. זה מוסרי כי השם רוצה. ויכול להיות שהשם ירצה דבר אחר בעולם אחר. יכול להיות שהשם ירצה לכהן כן, לוי לא, ישראל כן, לא. איש כן, אישה לא, יהודי כן, גוי לא. אתה אוכל חזיר, זה לא מוסרי. גוי אוכל חזיר, זה מוסרי. הוא מחליט. זה מטריד מרצון השם. אין לנו הדילמה של אתיפורון. אבל אברהם אבינו אמר, שופט כל הארץ לא יעשה משפט, אז הוא מכופף את השם למשפט? לא. הוא תמע על השם, שעושה משהו שהוא אמר בעצמו, השם אמר בעצמו שזה לא מוסרי. אז אני לא מבין. זה בסדר. לא שאברהם אבינו מחליט. עד כאן בחסדי השם עלינו, המשך בזמן הבא. כן, אז במסיעה נשארים מה שמסביר עולם הבא, זה הדברה נמוכה בהתחלה, מה שאומר יסוד החסידות בעולם הבא, זה הדברה נמוכה. רגע, הוא לא אומר יסוד החסידות עולם הבא. לא, יסוד החסידות זה לעשות נחת רוח לשם. הוא אומר זה בהתחלה לא על החסידות, הוא אומר את זה על הזהירות. זה מה שהסברנו בהתחלה. הוא אומר
עולם הבא, הוא אומר זה לבינוניים, לפחותים. לדעת החסידות, כי השם רוצה. בסדר? טוב. אמרתי שקצת קשה להכניס את זה ברמב"ן, אבל אפשר, אני יודע מה, קושיה. הרמב"ן קיצר, במקום שהרמב"ן יגיד זה רצונו של הקדוש ברוך הוא שתהיה רחמן, הוא אומר תהיה רחמן, קיצר, מותר לקצר.